חטיבת אלכסנדרוני כאן קודקוד. לב אמיץ, שם המבצע שנבחר להשיבו של הלוחם האמיץ, רן גבילי, שנפל בקרבות ה7 באוקטובר, יחד עם מאות מאחינו. וכעת, זכותנו להשיבו לקבר ישראל ולמנוחת עולמים. בתאריך ז' בשבט, תשפ"ו, ה-25 בינואר 2026, פתח צה"ל במבצע לב אמיץ במטרה להשיב לקבר ישראל את גיבור ישראל, החלל החטוף האחרון, רן גוילי. המבצע שנערך בהובלת חטיבת אלכסנדרוני ובשיתוף גורמי מודיעין והרבנות הצבאית התמקד בפעילות בבית קברות בשכונת סג'איה שבצפון רצועת עזה. ביום למחרת, לאחר שעות של חיפוש ובדיקה של כ-250 גופות, הותרה וזוהתה גופתו של החלל החטוף לבוש במדיו, ובדרך נס אף שלם בגופו. שהחיינו, שקיימנו, והגיענו לזמן הזה. 2 ו3 חודשים הגיעו לקיצן מאז 7 באוקטובר, ומזה 12 שנים נחתמה סאגת החטופים בכללותה ברצועת עזה. אין יותר חטופים בעזה. אך האם כל זה היה מוצפן כבר אלפי שנים בתורה הקדושה? הצופן הבא מוקדש לעילוי נשמתו של גיבור ישראל, אחרון החטופים, רן גוילי. שלום לכולם, כאן אמירן טובי מסוד הצופן התנ"כי באחרית הימים. היום אנחנו ננתח את הצופן רן גוילי, גיבור ישראל, בדילוג של 560 אותיות. רן גוילי, כיוון שהרבה מבני עמנו לא בדיוק יודעים איך לבטא את שם את המשפחה שלו, האם זה גוילי או גבילי, התורה ירדה לסוף דעתו של האדם, והיא מביאה כאן גם את השם גבילי. שימו לב לפלא המדהים מהאות ג' של גוילי, מתחבר למילה גבילי, איך שלא נקרא לו, זה אותו בן אדם שמופיע כאן. התורה מספרת לנו שהוא שירת ביס"מ, והוא היה בדרגת רס"ל, רב סמל, ולצערנו הוא מת בטבח. והתורה מספרת לנו את הנקודת זמן שלפני הטבח, ימות ב7 באוקטובר, ומאז הוא הוגדר כחלל, לא סתם חלל אלא החלל האחרון שנותר בעזה. ואז צה"ל פתח במבצע. מה שם המבצע? אומרת לנו התורה, שימו לב, לב אמיץ, זה שם המבצע. צה"ל פתח במבצע לב אמיץ, ושימו לב לקשר המדהים שאנחנו רואים בממצא הבא, מתחבר למילים לב אמיץ, כל יוצא צבא בישראל. דהיינו, הצבא היה אמון על המבצע הזה, שבמהלך הצבא הביאו כ-20 רופאי שיניים לנתח 250 גופות, כפי שאתם רואים כאן בכתבה, והתורה מעידה שככה זה היה המספר שמופיע כאן. אנחנו יודעים שהוא לבסוף נמצא בקבר אויב, קבר אחים פלסטיני שנמצא בצפון הרצועה, באזור סג'איה. הוא היה נמצא באזור הזה, ולא סתם נמצא הוא לבדו, אלא עם מלבושו, כפי שאתם רואים, סמוך למילה רס"ל, דהיינו המדים, מדי היס"מ שלו. כפי שאתם רואים כאן בכתבה, מצאו את רני שלם ולבוש. מפכ"ל המשטרה עדכן את הוריו של החטוף האחרון שחולץ היום מעזה, כי הוא נמצא שלם בכל איבריו 2 אחרי שנרצח. האם התורה יודעת שהוא נמצא שלם? התשובה נפלאה שמופיעה לנו כאן, ושימו לב לדילוג המפליא שמופיע כאן. המילה שלם מתחברת למילה מלבושו שלם, 5 אותיות הפרש בין אות לאות. ואנחנו רואים שהמבצע יצא לדרך ביום ראשון, וביום שני בשבוע בחודש שבט תשפ"ו רני חולץ. מאיפה הוא חולץ? שימו לב, מעזה יעלה מעזה, הוא יושב לאחר תמ"ג ימים, שזה בעצם בחשבון פשוט 843 ימים שהוא היה בשבי, שזה בעצם היה הסיומת, החותם של הסבל של עם ישראל שהוא אמור לעבור. ושימו לב לפסוק שמתחבר בהקשר המדהים למספר של הימים שהוא היה בשבי, כי אמר אדוני להם מות ימותו במדבר ולא נותר מהם איש. כביכול הפסוק הזה מופיע במיקום מאוד מעניין בהקשר לעובדה שרני בעצם היה החותם לכל אותם החטופים המתים שנמצאים במדבר העזתי כביכול, מדבר העמים, כן? במקום שאין לו טיפה לחלוכית של קדושה, ולא נותר מהם איש. דהיינו, הוא מתחבר למילה גבילי, שכביכול רני הוא החותם, הוא הסיומת לסאגה הזאת של החטופים,
ובאמת לא נותר מהם איש, ואז אנחנו רואים בהמשך, ויבואו הוא וכל בני ישראל, וזה בעצם היה הסיומת שנותנת לנו את ההמשך כאן, ותעצר המגפה מעל בני ישראל, מגפת החטופים, שנמשכה לאורך 12 שנים, מאז הסיפור עם אורון שאול והדר גולדין, וברוך השם, היום, ביום האחרון הזה של המבצע, בעצם כבר לא נותרו חטופים בעזה וכולם שבו לקבר ישראל. ונסיים באיזה נימת נחמה, מעולה כמובן בהרבה עצם, שאומנם את הגלגל לא ניתן להשיב לאחור, אבל כן כדי להסתכל קדימה. שעם הנצח, לעולם יישאר נצחי, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד, עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, וימשיך להציל אותנו מידם, ונזכה בקרוב מאוד מאוד לשמוח בתחיית המתים של כל אותם אנשים קדושים שמתו על קידוש השם. אז תנו לנו בלייק חברים, תעקבו אחרינו, שתפו את הסרטון הזה הלאה לזיכוי הרבים, ונתראה בעזרת השם בצופן הבא.